רינגטון לאייפון, כמעט לכל שיר, שאלה שחוזרת על עצמה בתגובות, בואו תראו איך אנחנו עושים את זה. טוב, אז איך אנחנו עושים רינגטון באייפון? שאלו אותי כמה פעמים בתגובות. אז קודם כל אנחנו צריכים את שתי האפליקציות האלה, GarageBand ורינגטון מייקר, ואחר כך אנחנו הולכים לטיק טוק, עושים חיפוש, אני בוחר בגיבורי על, נבחר את השיר, לחיצה ארוכה, שמירת הסרטון, או שאתם יכולים ללחוץ גם כאן ולעשות שמירת הסרטון. אוקיי. אחר כך אנחנו הולכים לרינגטון מייקר, עושים פלוס, import from video, מייבאים אנחנו לוחצים על הפעמון, בוחרים את הגיטרה, אחר כך אנחנו עושים לחיצה ארוכה, שיתוף, צלצול, המשך, משנים את השם, סיום, ייצוא, השתמש בצליל בתור, צליל רגיל, זהו, סיימנו.